אוקיי, אז אני מנסה להכין פריסבי שמאיר בחושך כדי לשחק רוד אוף פריסבי. אז קשה למצוא את זה, היה אחד בדיל אקסטרים שעלה איזה 50 שקל או 40 שקל לא זמין, ויש כמה שהם ממש ממש קטנים, כאילו 13 סנטימטר, זה אני חושב שזה משהו כמו העיגול הפנימי פה, טוב אתם לא יודעים מה הגודל שזה, אבל לא משנה, נורא קטן 13 סנטימטר. אז אמרתי טוב, אני אקח פריסבי ב-5 שקל שקניתי פה בדרום תל אביב, וחבילה של פנסים מאביבים שהזמנתי מדיל אקסטרים, שעולים את זה 25 שקל לחבילה של 10, ויש להם קליקי שמתחילים להבאב ככה. שזה שהם מביאים, זה מאוד חשוב לבטריה. חשוב לבדוק שהצ'ופצ'יק הקטן הזה מחזיק בזמן תעופה, כי הם לא נועדו לתעופה בכלל, הם נועדו לסתם יחזיק אותם במסיבות או משהו. אז לבדיקה. אוקיי. זה מחזיק. יופי. זה בקושי נדלק אפילו כשאני לוחץ עליו. זה. זה נראה שהוא מחזיק, יש, עוד מנסח, ועוד אחד. אוקיי, זה לא ממש מחזיק. טוב, אז החלטתי שמטעמי אווירודינמיקה אני אסתפק רק בלד אחד באמצע, לנסות להשתמש בדקטייפ כדי להדביק אותו. עכשיו זה, מעולם לא עשיתי זה, זאת אומרת לא עם פריסבי, אז אני מקווה שזה יעבוד. עכשיו אני צריך רצועות דקות, נראה לי שזה בהחלט יספיק. עכשיו זה דקטייפ, זה לא סתם סלוטייפ, כן, הוא נורא נורא חזק והוא נחתך תמיד בריבועים ישרים, ואני צריך ממנו רצועות דקות, אז אני מקווה שהוא רק לא ידבק לעצמו. ככה אני חותך, עכשיו אני אפסיק עם הצילום, כי זה נורא קשה לעשות את זה עם הצילום. אוקיי, ככה זה נראה. צריך להקפיד שפה יהיה מקום כדי שאפשר יהיה להדליק אותו, כן? שיהיה מקום לדגדגן הקטן הזה פה. הופה, סבבה. טוב, נצא לניסוי כלים. אוקיי, אז כשבפועל שיחקנו בו, לפעמים כשהוא נפל הוא פשוט הפסיק לעבוד. ככה הוא עובד סבבה, ואז חוטף מכה ומפסיק לעבוד. עכשיו הוא כבר ממשיך לעבוד למרות המכות כי חיזקתי אותו. לקחתי פלייר ובעדינות תפסתי את הלד וסובבתי אותו קצת ככה רבע סיבוב ימינה. ימינה זה בעצם שמאלה בתכלס, לא משנה, בקיצור זה בטח שונה מלד ללד, אני מניח שיש לד שיהיה דווקא עדיף לסובב אותו לצד השני, אבל כמובן בעדינות, כן, לא להרוס אותו, אה? תרוס אותו ככה והופ, וזהו, יאללה. טוב, הופה, הופה. אפשר כמובן לשים אחד מה... התאום